מכאן אני רוצה לעבור לעוד גיבור ישראל, בן מנשה מזרחי, השם יקום דמו. בן היה ב-7 באוקטובר במסיבה ברעים, הוא כבר היה בדרך החוצה מהמסיבה, אחז הוא נתקל במחבלים הארורים, בגלל שהוא היה גם חובש צבאי בצבא, הוא הצליח לאתר תיק של עזרה ראשונה, הוא לא חשב פעמיים, והוא פשוט עצר, יכל לברוח, אבל הוא עצר והגיע לחלץ את הפציעים, לעזור להם ולרפא אותם. בסופו של דבר, לצערנו הרב, הוא נפל בקרב מול אותם מחבלים, ואתמול הוא חגג את יום הולדתו, היה אמור לחגוג את יום הולדתו ה-23, ולכבוד יום הולדתו, המשפחה והחברים החליטו לערוך עבורו מחווה מרגשת, והפריחו בלונים בצבעי שחור צהוב, אוהד מאוד את ביתר ירושלים. אני רוצה שנראה מה הם עשו. בואו נראה. בן בן, היום היית אמור לחגוג איתנו את יום הולדת 23 שלך. כואב לנו שאתה לא פה, אבל מקווים מאוד שאתה חוגג למעלה. מסתכל על כולנו כאן, חוגגים לך עם חיוך, עם שמחת חיים כמו שאהבת. שיהיה מזל טוב. יש דברים שאסור לראות. בן יקר ואהוב שלנו, היום אנחנו מציינים את יום הולדתך 23. חבל שאתה לא פה חוגג איתנו, היינו מאוד רוצים לחגוג לך פה פיזית. אנחנו בטוחים שאתה רוקד למעלה וחוגג את החיים, בין מלאכים ובין כוכבים. אוהבים אותך, תשמור עלינו מלמעלה. אוהבים אותך, אוהבים. אוהבים אותך. תשמור על העולם, ילד, אל תגזים במחשבות. כי כמה שתדע... זכרו של בן, גם חשוב להזכיר גם שהוא היה חייל בודד, עולה לארץ ובעקבותיו משפחתו גם עלתה. הם יוצאים אמורים להתאחד ממש בעוד כמה חודשים. לצערנו זה לא יקרה. דור, תודה. תודה, דור.